פליקס שלומוביץ' חולה ב-ALS, מחלת ניוון שרירים סופנית. אבל למרות שכל גופו משותק, הוא ממשיך לטפס על הרים, לגלוש במצוקים ולעשות דברים שרוב האנשים הבריאים לא עושים. הוא בים אשלג עשה איתו סנפלינג בגליל. כל השבת בבית ולהקות למות, אני מטייל במערות, אתה מבין? כי זה מה שהרופאים אמרו לי. אין מה למה לעשות, כאילו, תכתוב צבא, אז לא כתבתי צבא, בינתיים מטייל במערות. ביום שישי בצהריים, בעומק של 65 מטרים מתחת לאדמה, טעם פליקס שלומוביץ' פעם נוספת את טעם החיים. כיף, לא נורמלי. תראה איזה יופי, תסתכל שם. אתה לא נפים? תראה. איזה כיף. המבצע הלוגיסטי המורכב הזה החל 4 שעות קודם לכן במסע רגלי. מחברים את המכשיר? אני שובד ואני צריך את זה. אז קודם משקיעים אותך? לא, קודם משקיעים זה היה כבש. אוקיי. 30 מתנדבים מעמותת החילוץ סרמה התגייסו כדי לתת לפליקס, חולה סופני בניוון שרירים, עוד רגע אחד של שמחה. כפיים, אחד, שתיים, ו... הוא חדד להעלות את המודעות למחלת ה-ALS. אחרי שטיפס על האל קפיטן בארצות הברית ובשנה שעברה על מגדלי עזריאלי, השנה פליקס משותק לחלוטין ואינו יכול לזוז בכוחות עצמו. עם ריאות שבקושי מתפקדות, הוא מחובר למכונת הנשמה שהסוללה שלה מוגבלת בזמן. בעוד 7 שעות הוא אמור להיות בבית או ש... 4.5 שעות. אנה, 4.5. אוקיי. בתום מסע מפרך של 5 שעות בסבך ובסלעים, הגענו לפתחה של המאה בשמורת הר מירון. 1, 2 ו... עד שחלה לפני 6 שנים, היה פליקס מטפס הרים בעצמו. היום הוא בידיים של חבריו. מתסכל? אני לא חושב על זה. אני מנסה לראות את החצי כוס המלח. לזכות להיות פה, אתה יודע, זה לא סתם. כבר במצב שלי בדרך כלל לא נמצא במקומות כאלה. במשך כל הלילה והבוקר חיברו החברים של פליקס מערכת חבלים שתוכננה 5 שנים מראש. הכל כדי להגיע לרגע הזה, לנטיפים. ואל שולחן האוכל ששחיקו לו בעומק האדמה. אתה יודע מה? אפילו לתה יש פה טעם אחר. הוא דוגמה איך בן אדם צריך להתנהג בחיים, שהוא לא צריך להרים ידיים, הוא צריך כל הזמן לעשות מלחמה לכל הבעיות שלו. ופליקס אכן לא מפסיק להילחם. הוא נאבק על כל נשימה ונלחם כדי למצוא תרופה למחלה שאין ממנה מוצא. תגיד, אחרי שעלית על עזריאלי וטיפסת על אל קפיטן ואתה יורד פה להוטה, מה עוד נשאר אחרי זה? להבריא. ללמוד מחדש ללכת. להיפלד מחדש. פליקס שלומוביץ', למרות ה-ALS, אין גבול לנחישות ולאומץ שלו. אתה יודע מה? אפילו לתה יש פה טעם אחר.